שם מבקש מכל חיילי, קציני ונגדים בצה"ל, במשטרת ישראל, לחבוש כובעים לראשים. בעת הצפירה בשעה 8 לא מצביעים, רק אחר כך בטקס בעת מתן פקודות דגל למשמר הכבוד. אני שב ומדגיש, בעת הצפירה בשעה 8 לא מצביעים. תודה. קהל נכבד, בעוד דקות אחדות יחל טקס הדלקת נר הזיכרון לחללי מערכות ישראל וצבא ההגנה לישראל. אתם מתבקשים לסגור מכשירי איתור וזימון וטלפונים ניידים. תודה. הקצינים והנגדים הנמצאים ברחבת הטקס יצדיעו בהישמע פקודות דגל. In a few minutes, the ceremony of lighting the memorial flame for the fallen of Israel's wars will begin. Please switch off all cell phones and pagers. Thank you. קהל נכבד, מי שיכנסו לכאן, כבוד נשיא המדינה והרמטכ"ל, שילובו על ידי מפקד חטיבת גבעתי בפיקוד הדרום, נקום ונוסיף לעמוד במשך הצפירה ועד תום הדלקת לפיד הזיכרון והשמעת תרועת האבל. The guard of honor will now take up its position. משמר הכבוד יעלה עתה אל הרחבה.
כבוד נשיא המדינה וראש המטה הכללי של צבא ההגנה לישראל, בליווי מפקד חטיבת גבעתי בפיקוד הדרום, מגיעים לרחבת הכותל. המשמר יעבור לדום. משמר, דום. המשמר יחטיף את נשקו. החטיף, שק. המשמר ידגל את נשקו. דגל, שק. המשמר יחטיף את נשקו. החטיף, שק!
אתה יודלק נר הזיכרון בידי כבוד נשיא המדינה. הלפיד יוגש לכבוד הנשיא בידי הגברת מיכל נוח, אלמנתו של צוער שירות בתי הסוהר מישר אברהם נוח, זיכרונו לברכה, שנפל בכ"ה בכסלו תשע"א, 2 בדצמבר 2010, בשריפה בכרמל.